היקף הדליפה מצינור הנפט של חברת קצא"א בדרום הערבה עדיין לא ברור. בתחילה נטען שמיליון טון דלפו מהצינור, מאוחר יותר נמסר שהכמות גדולה פי חמישה. מה שברור שהנזק הסביבתי הוא עצום, כיוון שלפחות מחצית מהכמות נספגה בקרקע. מה ההשפעות ארוכות הטווח של האירוע, ננסה ללמוד עליהן עם פרופסור טרי גפני, מומחה לאקולוגיה וסביבה, המרכז האקדמי רופין. שלום. שלום רב. קודם כל, אני מבין שעוד לא היה דבר כזה באזור שלנו, מבחינת אסון מכונן אקולוגי בסדר גודל כזה, כבר הרבה מאוד שנים. במזרח התיכון, או נגיד במזרח הים התיכון, היה אולי רק אירוע אחד באותו סדר גודל, זה כשישראל הפציצה במלחמת לבנון השנייה את בתי הזיקוק, מחיל נפט טריפולי לבנון. השנייה או ראשונה? אני דעתי השנייה, ואם אני זוכר נכון, יכול להיות שלא מדייק כאן, ו... התפשט כתם מאוד מאוד גדול למעשה לכל אורך חופי לבנון וסוריה. אצלנו ראו בעיקר את העשן, אבל אז היה נזק גדול למערכת הימית. פה אנחנו מדברים על אסון מערכת יבשתי. באזור יבשתי, אגב, אבל שיכול להגיע, אולי בשעות אלה כבר התהליך מתחיל להתרחש, יכול להגיע גם לים ולמערכת עוד הרבה יותר רגישה מאשר המערכת של הים. תגיד, מעניין אותי איך מתמודדים עם זה, אבל גם מה בעצם הנפט הזה מעולל לאדמה שהוא נספג בה? טוב, אז קודם כל התכונה, אנחנו מדברים על נפט גולמי, למשל לא כמו מה שהראה באירוע הקודם בנחלין, שאז היה דלק סילונים, אלא נפט גולמי זה תערובת כל מיני פחממנים, כולל כאלה ארוכים מאוד, זה מה שנותן צבע השחור, זה מה שבסופו של דבר זה זפת. והנפט גולמי הזה הוא קודם כל לא מסית במים, ודבר שני, יש בו אלמנטים שהם אלמנטים רעילים, וגם חונקים. אז כאשר זה מכסה על חיים, למשל יש שם מין מאוד מאוד אדיר כמו שימונית טימנה, מין של סממית מאוד נדירה, אז כשזה פוגע בהם באופן ישיר, כמובן בעלי החיים ימותו, ואנחנו מכירים את הקורמורנים ממלחמת המפרץ וכל כן. הדברים האלה. זה הנזק הישיר. כשהוא מגיע לשורשים של עצים, למשל, אז הוא פוגע בעצים עצמם. ויש שם עצי שיטה? יש שם הרבה מאוד עצי שיטה, אבל זה לא עצי השיטה לבד. כי אנחנו מדברים על מארג מזון שלם שמתבסס על אותם עצי שיטה. למשל, יש שם עדר של בערך 280 צבעים מסוג נדיר של צבי, צבי הנגב, זה לא אותו צבי שאנחנו מכירים מאזורים אחרים בארץ, והצבעים האלה ניזונים מהשיטים. כשהשיטים מתים, עצי השיטה מתים, אז כמובן גם הצבעים ניזוקים וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, זה מחלחל בכל מארג המזון. תגיד, יש לנו ניסיון היסטורי לדעת מה קורה לנפט הספוג הזה בחול בעוד 5 שנים, 10 שנים, 50 שנה? מה התהליכים שהולכים לקרות שם? באופן כללי, יש מערכת חיידקית, יש חיידקים שיודעים לפרק נפט. וגם בודדו אותם, וזה להניח שגם השתמשו בחיידקים האלה. בעיקר פיתחו תכשירים כאלה לטיפול בזיהומי נפט בים. אתם יודעים, היו אסונות עולמיים בקנה מידה הרבה יותר גדול, כמו האסון של אקסון ולדז או של מפרץ מקסיקו, ושם באמת יישמו את זה בצורה מאוד מאוד נרחבת. אבל החיידקים האלה לא בהכרח יכולים לעבוד בשטח. זאת אומרת, אי אפשר לרסס את החיידקים ואז הם יעבדו, כי התנאים האחרים לא בהכרח מתאים להם. ולכן מה שעושים, אפשר לראות גם בתמונות הרקע, זה שמפנים אדמה מזוהמת, יטפלו בה, ינקו אותה ואז יחזרו אותה. אבל בעיקרון, בשטח עצמו זה ייקח הרבה הרבה שנים, עשרות שנים, עד שכל התהליך הזה יסתיים. ועוד לא התחלנו לדבר על מה יקרה אם אכן וברגעים האלה יורד שם גשם, אם יהיו שיטפונות ויקחו את זה לים. זה באמת הרס של שונית מוגים? כן, כי המוגים הם בעלי חיים מאוד מאוד מיוחדים, שאחד התנאים לקיומם זה מים צלולים. הם גם מאוד רגישים לסדימנטציה, זה שגרגירים נושרים להם. אבל בשיטפון רגיל זה תהליך טבעי. לעומת זאת פה יגיעו גרגירים, אמנם הנפט לא מומס במים, אבל המים יש שם שוק מוכנה ויסעו את הנפט, ויגיעו גרגירי חול מצופים בנפט, וכשהם ייפלו על אלמוגים, אז ההרס יכול להיות הרבה יותר קשה. וזה אחרי שאנחנו חווים בשנים האחרונות התאוששות יפה מאוד של שונית אלמוגים באילת, אולי בעקבות הוצאת כלובי הדגים. אז הנה, אתה יודע מה? פעם ראשונה שאני מתפלל שלא ירד גשם. נכון, גם אני. ואני אקולוג של נחלים, וגשם
זה בהחלט תהליך שאני מכה לו כל השנה, אבל פעם אני ממש ממש העדפתי שלא יהיה שם גשם, לפחות לא עד שיצליחו לפנות כמות כחול היותר גדולה. יש אבל עוד אפקטים. אפילו האפקט הזה של הטרקטור שאנחנו רואים עכשיו ברקע, שהוא מסתובב שם, והוא אפילו במקומות שהנפט הרי נקבע באותם מקומות, בערוצים הנמוכים יותר. אבל כשהוא מסתובב במערכת כזאת, זה הורס מערכת יבשתית, שבדרך כלל היא לא מגיעה לראות דברים כאלה. כן. היה מאוד מעניין ומאוד עצוב. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה גם לך.